Също мен дете се му каза. Роди у себе му хаке на Торсева. Gracias. Qué lindo. Cante Kikar, Plaza de Mayo en Forcena. Buenos Aires. Sí, con la imagen de la otra fiesta y la dulce de la fiesta de no. Mayo azul. Y ahora no te doy. Se lo dice. La casa botada. La casa botada se llama. La casa de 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 la זה מקום מאוד מאוד מרכזי. אני יודע, דודי, אתה אומר רגע? עוד דפוסים יפים של מתכת, וואלה, כמה מגדיל זה. זה כבר היינו, אמרתי. קבילדה, אמרתי, אמרתי. גם בניין יפה. כמו שאתם רואים. אל תמותר לי מסיעות. כן, אבל זה גרנדירו, זה לא סתם חיילים, זה... כך היו לבושים לפני 200 שנים. דודי, זה איך לצאת? אתה נראה פה, זה משהו. קודם כל, כן, כן, כן. ¿Qué edificio es este? La catedral. La catedral. La catedral católica. Y este es el municipio. ¿De dónde son ustedes? Israel. ¿De dónde? Israel. Israel. ¿Se ve? Silencio. Thank you.
הוא גב יפה. הקבר של סן מרטין, אחד משני הגיבורים הכי חשובים של ארגנטינה. קבור, הביאו את גריאתו מאגלות. אני רואה את הפוף הקבר הזה. אני נמצא במקום שקולמים בו כרטיסים בשביל לעשות איזה טיול כזה, טרנד אל הקוסטה. אז שם הדובי אנחנו מרים. לא יודעת מה קורה, אני רואה שם חוזרים. קניתם? קניתם? לא. סולו קוסטה הוא פה בנדונה, לא? נכון. אני נראה עם דובי. La ganancia que era en el banco, todo lo que tenía perdón, 15% de... למה הוא ישב שם? למה? כדי שאתה צלמי אותו. אני אצלם אותו, בסדר? אין כך מנוס. Yeah.
חיוך. הולה, הולה. בכל זאת זה נחמד, כי זה נכון. בינות. אנחנו מחכים פה לטרנסיטו דה לה קוסטה, ואיתה אנחנו נעשה טיול עם 4 תחנות שאפשר לראות בכל אחת, לסבוב ולהמשיך הלאה ברכבת הבאה. וזה היה על האתר ועל גם רואים קצת, גם רואים קצת. קולט, אני רואה שזה קולט. אין אחרים, אין כאלה שיודעים, אין מי שיודע. אין מי שעובר. כולם תסכימים. וגם אין הרבה צעירים, הרבה שנים לא קלטו, ועל זה פוגם. אין הרבה צעירים אחרים. אבל הם לא מועל להם השכלה. יש להם משכלה. יש שניים, שלושה, לא משכלה. שניים, שלושה, אני מתחלף כאן היום. הגענו לתחנה שבה אנחנו ניקח כנראה סירה Information is free and maybe I am the 5 best guy in Tigre and the information you need to know okay, yeah, there are casinos, there are food markets, but there are not food. ¿Cuánto tiempo es el
נראה מאוד יפה, אבל נורא מסריח, ממש חבל. מקום כל כך יפה. Ay, va. Va, es de יש הבחורה היא שם אחת מהעובדות החיים אבל יפה פה מסריח עושים והלך לברר על מחוזו מין סירת אוטובוס שאמרו לקחת אותנו לסיבוב דודי! היי! בסדר, מרים? היי! טוב, התחלנו את הסיור שלנו גם לקחת את הנושאים לבתים שלהם פה על פת ה... עכשיו פה יורד מישהו יש פה דייג ממש קבוצה
כנראה שזה ערבה בוחיה מסוג קצת שונה. כן, כן. רגע. רוסים צהובים, קצת שונים משלנו, קצת יותר גבוהים. דשא יפני. לא. דודי סופר כסף, שילמנו במסעדה. שאם אתה הולך לטייל, שתוכל לטייל. זה שקט, לטייל, לכל משהו. אכלנו טוב מאוד, אכלנו... אולי, אנחנו כמעט היחידים שלנו שם. וגם אכלנו... סלט גדול בין כולנו. טוב, אנחנו חוזרים הביתה, יש כולם מאוד נחמדה פה, ליד הרכבת. אנחנו עומדים כאן בתחנה כדי שיהיה לי יותר קל כי היא כואבת לי הרגל, אז עשינו איזה קיצור ולא באנו בדרך הרגילה, כאילו שבאנו על בוקר, זאת יותר קצרה כדי להגיע הבת, יש פה איזה מסעדה סינית, נדה מסעדה סינית, נדה רחוב יפה. תראו אנחנו פה. יוצאים גבוהים. רחוב נחמד והאורות האחרונים של היום. No, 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 vas a tener no, no, vas a tener no, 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 vas a ir a no, es esa. Está ahí también a la vuelta, sí. Sí. Vas a tener síntomas. Vivimos de fe. Y otros 30, 40 horas. Bueno, sí, más también. Sí, sí. Ya son 200. Ya son 200. Nacional, año lo mismo. Amanhã eu vou te dar tudo.
tú. Plaza Argentina. Alemania. Alemania, גרמניה, זאת אומרת. מקום מאוד נחמד, גן יפה. וכאן גרמנים שור. ואפילו היונים הארגנטינאיות. והיונים הארגנטינאיות מחרבנות לו על הראש. יופה. יופה, איזה יופי. אולי יהיה עוד. שתי יונים באו בדיוק. זה עדיין הגן הגרמני, מאוד יפה. אני דודי, הולך לקדימה, תראו איזה עצים. איזה שכונה. בתים, בתים. קוראים יוסף חיים. הרבה דיסו יפני. אנחנו על יד הגן היפני. Es internacional, es de Israel y es internacional. 12 de febrero del 42. ¿Son bastante viejos? Está bien. 42 es una gratis, señor. Ya. עובדים יפים שם וכיבשו ציור. גוררים חוגגים עם מטה. אני כלים בראש. יפני יש גם, גם איזה גד יפה, יש גם צמחים נורא נורא יפים. כמובן שאנחנו מכירים את זה. אוי איזה יופי. נהדר. יחסים. נהדר. טוב, בקיצור מקסים פה. Thank you.
eso. Pues de donde van, vamos al gran, me dice. אלה גרניים, יש כאלה פה שגם אין להם, לפחות אני לא ראיתי בארץ. הוורד הזה עם הלבן והסגור. ועוד. מעלית שבעים. ועוד. ואנשים יפנים שילידי ארגנטינה כנראה. שערים שם באופק זה שיפולי האנגו. וכולי. אם תוקמה מפרסמת בהם, אנחנו עכשיו בירכתי תוקומן, בבאגון, שהוא הבן שמחיד של בדודו של תוקומן. כאן זה בתים נמוכים, קטנים, וככה שולי העיר. פארקה 9 לחוליו, על הישירדה, אילה. Parque 9 de Julio, Parque del Chile, digamos, más importante de la ciudad. Todo. Vengo de la ciudad, de las calles, son cuatro impulsadas. Y de simular, es una red. De irme a Tuchninit. Está la terminal allá. Exacto. Y fui al centro de turismo. Y a fin de 62, y salía el 5 de diciembre del 62. Mira, acá están construyendo un hotel 5 estrellas. Después está este, que es otro 5 estrellas, que es el gran hotel, que ahora se llama Catalina Park. Cachi, ¿no? Cachi, sí, es Quilcara. Lindo.
No, Tilcara van a estar con nosotros. Tilcara, Humahuaca, Purmamarca, el Salar. El tren de las nubes. El tren de las nubes. Un estadito del Boimpo, lo hizo José. Y sí, eso, mi todavía la mejor de mil fanen. La catedral está allá. Allá. Sí. Acá está la San Francisco. Y esta es la 9 de julio. Esta es la calle 9 de julio. Y esta 24 de septiembre. Esta 20. De atrás. Ese campo, lo que dice el Juan. Lindo jardín. Está en la esquina de mi casa. Chacabuco, ¿verdad? Claro, aquello es Chacabuco. ¿Qué es eso? Ah. ¿Y dónde era el...? Pache el gago. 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 Ay, por eso muchísimas gripes. La gente asmática también está con problemas de bronquios y todo eso. Yo también, Ila vino ya con problemas de asma y acá se le complicaron más. Por suerte vinimos preparados con todos los remedios que se necesitan. Claro. ¿Y ya tiene? No, el teléfono no va a atender la María. Y yo me refrié acá. No te das cuenta y no te frío. O sea, ¿es preparado no para un tiempo así? ¿No? Mientras tanto estuvimos en Buenos Aires, en casa de una amiga mía, y vimos ya a una prima hermana mía, del lado de papá, y una prima hermana de Ila, a tres primos hermanos de ellos. Lo único que ellos hacen es, porque los incitan a que sigan contra Israel por intereses políticos, Irán, y los prepara, hicieron de la ciudad de Gaza, que está cerquísima de casa. Yo de casa veo la ciudad de Gaza. Todos los edificios para arriba. Lo que hay para arriba, los de Irán, les prepararon para hacer para abajo, subsuelo. Y es todo una red de subsuelo abajo que por allá pasan agua.